כמו כל שנה ב-1 במאי אנחנו מתייצבים כאן להילחם על הזכויות של האדם העובד, על ה-99% שהם רוב הציבור הישראלי ולא שכבה דקה של טייקונים, שאנחנו נאבקים להעלות את שכר מינימום ל-30 שקלים לשעה. מאוחדים בדרישה הזאת, שכר מינימום בישראל הוא נמוך והוא עצף חרפת רעב, בזמן כשהמדד כל הזמן עולה ויוקר המחיה מטפס לשמיים, שכר מינימום נשאר על הרצפה. מדינת ישראל היא היום מדינה שמשלמת את השכר מינימום כמעט הכי נמוך מבין העולם המערבי. הדבר הזה חייב להשתנות. זה לא ייתכן שאנשים בכלל ואנשים עובדים בפרט יחיו בעוני בארץ הזאת, ולא משנה במה הם עוסקים, זה בכלל לא משנה. בכל עבודה שהיא, אנשים צריכים להתפרנס בכבוד ולהצליח להעניק איזושהי תקווה לילדים שלהם. היום זה בלתי אפשרי.